קורה, יובל? סבבה, מעניינים. בסדר. סיימת את המייל. מה המצב, גזר? מה קורה? מה העניינים? מה כיפק? נו, קמת סוף סוף, יא בטלן. אמא שלך בטלן. מתי באת? לפני הרבה זמן? שעה אני מחכה לך פה, התייבשו לי הביצים. חגית מסנג'רת אותי לתקן את הטלוויזיה המאפנה שלה. סתום. יובל, תכיר, זאת נקומס. היי. Nice to כוס עמק הטלוויזיה הזאת. meet you. יובל, בוא תשב פה, זה המקום שלי. אוקיי. יש סדר בבית הזה, מה אתה חושב? לא חשבתי. לא משנה לך בשביל לא לחשוב. משלם לי. So, how did you break your leg? רואים טוב עכשיו, לא? Aggie, would you be a darling and put the kettle on? Sure. מה היא אמרה לחתול? קטל! קטל זה קומקום, יא תסלק. נו אחי, היית עושה אותה? מה? שמעתי אותך. זאת שלך, זאת שלי וזאת שלי. יובלי, תשתה את הקפה, זה מתקרב. אז מה, נצא עוד מעט? סבבה אחי. יובלי, לא טעים לך הקפה? יש לזה טעם מוזר. מוזר? מוזר? אין לזה שום טעם מוזר. מה, לאן נצא? בא לכם לקפוץ אולי לה... חכה, אני אכין לך משהו אחר. לא, זה בסדר, אני אוסיף לעצמי עוד קצת סוכר. יובלי, מה קורה? הכל בסדר? אושיק, בוא נעוף מפה. אושיק, רגע. אושיק, קום. עזוב אותו, מה אתה רוצה? תסתמי את הפה שלך, אושיק. מה זה? תהיי בשקט! אושיק. תסתום את הפה שלך, חתיכת חרא אושיק. קטן, ותקשיב לי טוב עכשיו. אתה לא בבית שלך, שאתה יכול לצעוק עליי, אושיק. ולהתנהג כמו איזה חתיכת בן זונה. זה הבית שלי, אתה מבין את זה? חתיכת בן זונה.